תפילת ישרים שהיא כל כך כל כך מתאימה לימים הללו, ימי אלול, שבאמת בחודש אלול לא מחדשים איזה משהו, אלא בסך הכל מתבוננים על הדברים הקיימים ומשלנים אותם לעצמנו לחזק אותם בנפשנו, כי אנחנו עושים, כל אחד יכול להגיד, שמע, אני עושה הכל כל השנה, אני שומר שבת ואני מניח תפילה ואני... כן, אבל איך אתה עושה את זה? האם כי מצוות אנשים מלומדה, או שבאמת זה טבוע לך בעצמות בעורקים, ואתה באמת עושה את זה מתוך כוונה לשמה, מתוך אהבת השם, מתוך רצון, או שאתה עושה את זה כמי שכפאו שד, נו, כמו כפא למה כגיד, מה נעשה? לא רוצה להסתבך עם הקדוש ברוך הוא. אז הוא עושה את זה. אז ודאי שזה נראה כמו שזה נראה. אומר הרב, אז הכל חוזר על ידי מה? על ידי העניין שאדם חוזר ומשנן את הדברים ומטמיע אותם בגופו, מטמיע אותם בנפשו, הופך אותם להיות חלק בלתי נפרד ממנו. הוא נהיה המציאות. זאת אומרת, כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש של הפסוק שדוד המלך אומר, ואני תפילה. אומר, מה זה ואני תפילה? אומר, אני בעצמי הפכתי להיות תפילה. כשאני מתפלל, כולי תפילה. זה לא שזה אני ויש תפילה, אני תפילה. כל הגוף שלי, קל עצמותי תאמר נמי חמוך השם, זאת אומרת שכשאני בזמן התפילה, אין אני. אני לדודי, אני כל כולי שייך לקדוש, אני לא מרגיש עכשיו מציאות אחרת, חוץ מהתפילה. אין לי בעולם כלום, כל העולם מבחינתי בטל ומבוטל, אין בנקים, אין זה, אין כלום. על זה נאמר, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. מה זה זאת התורה אדם כי ימות באוהל? מה? תורה צריך למות בשבילה? וחי בהם ולא שימות בהם, למדו חזן. אלא מה זה מת? בשעה שהוא עוסק בתורה, כל העולם מבחינתו מת. הוא לא רואה כלום חוץ מהתורה. בשעה שהוא עוסק בתפילה, כל העולם מת. הוא כל כולו תפילה עכשיו. הדברים נהיים חלק מהמציאות שלו. זה לא אני והדבר הזה. לא, זה אני הדבר הזה. אני זה זה. אני תורה. הבן תורה נקרא בן תורה שהוא נהיה חלק מהתורה, הוא כל כולו, ספר בן תורה, הגמרא מגדירה אותו כיותר מספר תורה, כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים את הגמרא שאומרת, אני בבלה את טיפשי, הבבלים הם טיפשים, למה שהם קיימים לפני ספר תורה, אבל תלמיד חכם הם לא קמים מפניו, זה ספר תורה מהלך, הוא בעצמו ספר תורה, כי אם לא, אז בגדר חמור נושא ספרים, התורה נמצאת עליו, אז זה חמור, לא, הוא תורה. הוא תורה. ההליכות שלו, ההנהגות שלו, התזוזות שלו, המחשבות שלו, הדיבורים שלו, השינה שלו, הקימה שלו, האכילה שלו, הכל, הכל, הכל זה בגדר של תורה. אתה מסתכל עליו, אתה רואה שולחן ערוך. איך הגמרא אומרת? מעשה רב. מעשה רב זה יותר מההלכה. מסתכל על רב והוא עושה, זה מעשה רב. אני ראיתי את הרב עובדיה עושה ככה. זה מעשה רב. נו, ואז מה? זה ספר תורה. אתה רואה אותו, התורה הלכות, שזה גדול שימושה יותר מלימודה, הוא רואה את איך הוא מתנהג, הוא רואה את הרב איך נראה, איך הוא מתנהג במצב פלוני, איקס, וואי, זד. אחד מהתלמידים, שהיה באמת אחד מתוסבך על כל המוח שלו, אני ברוך השם מלך מעולל בתסבכות, אני משובח בכל מיני מסובכים, במשך כל החיים שלי הייתי עם כל המשוגעים, אז הוא פגש אותי והוא אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו, אמרתי לו, מה? אומר לי, שאלתי את עצמי, איך אני מצליח לעמוד במצבים, כאלה ואחרים, ואני לא, אני הייתי בן אדם אחר לגמרי, אני הייתי משוגע. אומר לי, הגעתי למסקנה אחת, זה לא מהלימוד. אומר לי, זה בגלל שהייתי לידך הרבה, וכל הזמן שאני זה, אני נזכר בך. אז זה מה שעשה לי את זה. זאת אומרת, באמת, יכול להיות ליד בן אדם, זה מאוד משפיע. מאוד מאוד משפיע יותר, איך אומרים, מראה אחד יותר טוב מאלף מילים. לפעמים אתה רואה איזה בן תורה ואתה מתלהב, אנשים לא מבינים מה זה קידוש השם. אדם בא מהצד, רואה אותך, אומר, זה יכול להפוך אותו. איך הוא מתנהג? בואי נה, אני לא מאמין. מה זה? מה? ממה הוא עשוי בן אדם הזה? איך הוא מתנהג ככה? למה אני לא יכול להיות כזה? זה באמת העניין שהאדם עצמו צריך להפך להיות חתיכת תורה, חתיכת תפילה. אני הופך להיות, הפכת לאיש אחר. אתה לא אדם מן השורה, אדם מהרחוב, אתה בן תורה. אתה יש לך מעלה גדולה, אתה בן של מלך, כל ישראל בני מלכים הם, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. בן של מלך, יש לו גינוני מלכות כבר, זה עולם אחר, מבט שלו שונה, הנימוסים שלו הם אחרים,
הדיבור שלו הוא אחר, החשיבה שלו היא אחרת, זה הכל אחר. בשביל זה כתוב מן מלכי רבנן. תמיד לכם נקראים מלכים. למה? הם נוהגים בהנהגות של מלך, בהנהגות שהם הנהגות של הליכותיו, הליכות אלי מלכי בקודש. אתה אומר הליכות כאלה של בן אדם מיוחד, בן אדם חכם, בן אדם חושב, בן אדם שלא עושה דברים ככה בבזיזות ובשעת ונפש, חושב לפני שהוא... מי שיכול לפגוע בו, אז הוא יודע גם להבליג, והוא יודע לשתוק, הוא יודע להעביר על מילותיו, הוא יודע מתי כן לענות ומתי לא לענות, ואם לענות, מה לענות. זה הכל צריך להיות בשליטה. כן? ודאי שלפעמים בן אדם הוא אדם, כמו שחזל אומרים, כתוב בפסוק, כי אדם אין צדיק בארץ שעושה אותו והולך, לפעמים אדם יכול לצאת מגדרו. אבל אתה יכול לראות בשוטף שלו, איך הוא נראה, מי האיש הזה. וזה זה, זה העבודה של המוסר. עבודה של המוסר זה כמו שאמרנו, כמו שהרב כותב פה לאורך כל הדרך, זה להכניס את הדברים מהחוץ אל הפנים. מזה שאני עכשיו בגדר חמור נושא ספרים, שאני הפך להיות כל כולי, התורה זה אני. אני תורה, התורה זה אני, הכל זה אחד ואין שום חילוק והבדל, הפרש והבדל בין התורה אליי. ברור עולם לא ביקש לתת לנו תורה כדי שהיא תעמוד בארון הקודש. לא. לכו בנים שימרו לי יראת אדוני אלמדכם. מה זה הלשון הזאת שאומר דוד המלך, לכו בנים, לכו? בואו בנים שימו לי, מה זה לכו בנים? אתה זה אומר לי לך ותשמע. לך, לך, תשמע מה אני אומר. בוא תשמע מה אני אומר, מה זה לכו? לכו בנים. אומר, תראה, זה שאתה שומע אותי עכשיו זה בסדר. אבל אני רוצה שכשאתה הולך, אז תשמע מה שאמרתי. שתקיים את מה שאני אמרתי. להגיד לי שאני שומע, אני שומע, אז מאוד, אין איזה שיעור הרב, פצצות. הולך הביתה ונותן פצצות לאשתו. אז איזה פצצות? זה כלום, סתם. מה זה שינה בך? איך הלכת עם זה הביתה? כי חוי עמכם דברים, הלכתי עם זה הביתה, זה הפך להיות חלק מהאישיות שלי. אני הבנתי שאני צריך להיראות כך. מה אני עושה בשביל זה? מוכן לתת בשביל זה הכל. מוכן לתת בשביל זה הכל. הכל. אני בשביל לא לראות פרא אדם, בשביל לא להיות אדם מהרחוב, אדם בפחותי העם, אנשים... היו מנקי סופר. עמית, היום ישב איתי, הוא סיפר, היה איזה קניון. אל אדם עובר, עובר, יושב שם השומר, אז הוא יצא החוצה, יצא, חזר חזרה, אמר לו, מה אתה מסתכל עליי? לא הסתכלתי עליך, וחוץ מזה, זה עבודה שלי. ואיזה בוקס נתן לו בפנים, בגלל שהוא הסתכל עליו, נעיף לו את הראש, שם קמו ושברו אותו שם, ואז החברים שלו באו, ונהיה שם מכות וכיסאות וברזלים, על מה? למה אתה מסתכל עליי? מה זה סבור? אתה מפחד שהוא יפגום בעיניים? כאילו, מה? לא הבנתי. סוס, תסתכל עליך. וואלה, אנשים השתגעו לגמרי. היום מפחיד כבר להסתכל על אנשים? משוגע לגמרי. אני רוצה לראות כזה בהמה, כזה פרא אדם. תגידו לי, מה זה השטויות הללו? אני ראיתי אלוקים במקום הזה והרגוני. לאן הלכנו? בואי, העולם הזה נפך להיות מטורף. אתה כבר לא יכול לדעת מה התגובות של בן אדם על שטויות. על שטויות, דוקרים על כיסא בים, דוקרים על מקום חנייה. כאילו חיי אדם הפכו להיות הפקר. ואיך אתה מעיז? תגיד לי, איך אתה מעיז? אין מחשבה, אין מעצור, אין שנייה אחת של ביקורת עצמית לראות, בואי נה, מה אני עושה פעולה? מה היו ההשלכות של הפעולה הזאת? מה אני אחטוף בגלל זה? מה אתה חושב שתיתן מכות, אולי יחזיר לך? מה היו ההשלכות? ישברו אותך. חוץ מזה, נתת להוא מכות, השבטת אותו, יש לו אישה, יש לו ילדים. את מי זה מעניין? בואי נה, את מי זה? זה פשוט לא יאמן, אנשים היום לא חושבים. הרי אתה בעצמך משחק אותו בן אדם עם לב טוב, ואני בטוח שאותו אחד שנתן את הבוקס, ונלך ברחוב ויראה מישהו שיש לו קשיים עם אשתו והילדים, וזה יוכח, הוא יעזור לו אפילו בכסף. איך אתה הולך להמלל אחרים שאתה בשעה שאתה מרחם על אחרים? אתם יודעים מה התשובה? לא חושבים. אין זמן לחשוב. היום התגובה יותר מהירה מהמחשבה בהרבה. אין זמן, היום לא חושבים אפילו, אני לא יודע אם אפילו אחרי מעשה כבר יש מחשבה. הוא חושב רק ככה לנקום. הוא לא חושב, שמע, איפה אני לא הייתי בסדר. וזה, רבותיי, זה עולם של בעלי, זה יותר גרוע מעולם של בעלי חיים. זה מטורף. זה עולם ללא סדר. זה אלמלא מוראה של מלכות, איש את רעהו חיים בלעו. זה לא הפשט, מוראה של מלכות, זה המלכות הזאת. המלכות הזאת, תראו, אפילו שיש משטרה, הנה, תראו, נותן לו בוקס. מלא מורה של מלכות. אם הייתה מורה של מלכות בעולם, תדע לך, איש את רעהו חיים בלעו, שזה צריך להתפלל, לעולם מביא להתפלל בשלומה של מלכות, על מלכות העליונה, וזה מה שעושים בראש השנה. אני עומד ומתפלל, אומר, ותמלוך אתה השם לבדיך, שיהיה מורה של מלכות, שהשם יפחדו, ואיך כתוב שמה?
וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו, ויאמר כל אשר נשמה באפו אדוני אלוהי ישראל מלאך ומלאכותו בכל משלה, שממך כולם יפחדו, כולם יראו, אנחנו אומרים את אלינו לשבח בתוך התפילה, ויכירו וידעו כל יושבי תבל, כי נכנתי לך כל ברת, שבא כל לשון, כולם יפחדו מהקדוש ברוך הוא, כולם יגיעו להכרה, שבוא הנה, אין עוד מלבדו, ולית אתר פנוי מיני, אין מקום פנוי מהשם, ובכל מקום הוא רואה אותך. אז איך אתה לא פוחד להתנהג איך שאתה מתנהג? בוא הנה, אז אם יש יראת אלוקים, אתם יודעים שהמקום היחידי בארץ שאין בו משתחנה משטרה זה בני ברק. אתם תארים לעצמכם איך הייתה נראית תל אביב, לא יודע שם תחנת משטרה, כן? איך הייתה נראית תל אביב, לא יודע שם תחנת משטרה, או אני יודע מה, כל איך... אוי ואבוי. המקום היחידי בארץ שאין בו תחנת משטרה זה בני ברק. למה? היום כבר עשו שם. כבר עשו. לא, זה נקרא משטרת רמת גן. זה נקרא משטרת רמת גן שישבים לבני ברק. על כל פנים, תראו, שנים, ברגע שאתה ירא שמיים ואתה פוחד מהשם, מה אני צריך את הדברים הללו? וזה הגמרא אומרת, שחכם אחד בא לעיר ושאל, תגיד לי, איפה הנטור הכרת פה? נטור הכרת שומרי העיר, איפה השומרים של העיר? אוי, נטור הכרת, בוא הרב. הביא אותו שם על יד חיילים, כולם כידונים, חרבות. אמר לו, הנה הוא נטור הכרת, אלה שומרי העיר, הנה הוא חרוב הכרת, אלה מחריבי העיר. אלה יש להם חרבות, כידונים, אלה מחריבים. תראה לי נטור הכרת, שומרי העיר. לקח הראה לו את בני תורה, אמר לו, אוי, אלן ודאי נטור הכרת, אלה ודאי שומרי העיר. מי זה שומרי העיר? זה תלמידי החכמים, זה אלה שעוסקים בתורה. איך הם שומרים על העיר? בזה שהם עוסקים בתורה, בזה שהם מחזקים עוד אחד. ועוד פעם, גם הוא מכיר את מוראה של מלכות העליונה. ומילא, מי צריך שוטרים? אני השוטר של עצמי. אני בחדרי חדרים מפחד. הלכה הראשונה בשולחן ערוך, אפילו אתה נמצא בחדרי חדרים, אתה צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא מלוך כל הארץ כבודו. זוהר הקדוש כותב שמי שלא מרגיש את זה, כאילו דוחק רגלי השכינה. מה, הלו, השם רואה אותך. אל יאמר אדם, אני בחדר חדרים, מי רואה אני? הקדוש ברוך הוא בכל מקום נמצא. אז מה לי בסתר ומה לי בגלוי? הכל קולה כמי גליה. הכל גלוי לפניו. מה, יש משהו שאפשר להתחבא מהקדוש ברוך הוא? הנה עוד מעט יום כיפור, אתה תקרא על יונה הנביא שניסה לברוח מהשם. אפשר לברוח? דוד אמר, צועק בתהילים, אנא אלך מרוחך ואנא מפניך אברח. אם עסק שמיים, שמעת, צי השאול, הנה כאן. עסק כנפי שחר, שכנה בחרית ים, גם שם ידיך תנחיל בתוך חזיני ימיניך. יש לאן לברוח? כן, מקום אחד. אתם יודעים איפה? ממך, אומר הפיית ביום הכיפורים, מברח אליך. רוצה לברוח מהשם? תברח לתוך הידיים שלו. זו הבריחה הכי גדולה. אתם יודעים איך בורחים לשם? חטאתי, יביתי, פשעתי. ברחת, זו הבריחה הכי גדולה. עכשיו ברחת מהניסיונות, ברחת מהקשיים, ברחת מהמקטרגים. אי אפשר לקטרג עליך, הוא בעצמו בא והודה, מודה ועוזב ירוחם, נגמר. מה עכשיו? שתבח שמך לעד. זו בריחה אמיתית. זה חודש אלול. חודש אלול זה להיכנס לתוך עצמי. כל השנה הייתי בחוץ, וילילו נעת הרעה. מה זה הרעה? גוף נקרא קרקע, נשמה נקרא שמיים. האזינו השמיים, עוד מעט נתקרב פרשת האזינו. האזינו השמיים ואדבר ותשמע ארץ מרפי. האזינו השמיים זה הנשמה. ותשמע ארץ מרפי, הנשמה, הגוף גם כן נשמע. זאת אומרת, שביעללו לי את הרעה, את מה צריך לרגל? את הגוף. לראות איפה הוא מונח. האם הגוף הזה באמת מכיר את השם יתברך? או לא מכיר את השם יתברך? ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראו מפני אדוני אלוהים. כך משה רבנו אומר לפרעה. אתם לא מפחדים מהשם. אני יודע שאני אלך, אתם תקשו את לבכם, ועוד פעם עוד מכה, ועוד מכה, ועוד מכה. אתה, יש לך, אתה קשה עורף. וזה אחד הדברים הכי נוראים שיש אצל האדם. שהאדם הופך להיות קשה עורף. ועורפכם לא תקשו עוד. ועורפכם לא תקשו עוד. אנחנו מקשים את עורפנו, וכל דבר מנסים להשליך אותו. כמו שקראנו פרשת שבוע האחרונה, סוף הפרשת, זה היה פרשת... פרשת. מה קראנו בסוף פרשת האחרונה? פרשת. עמלק, זכור! יש לנו פעמיים זכור פרשת שבוע האחרונה. זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, וזכור את אשר עשה לך עמלק. בכלל בתורה יש לנו שלוש. זכור את אשר עשה למרים, עמלק, וזכור את שם השבת לקדשו. מה הקשר המהותי בין השלושה? התורה לא סתם כתובת זכור, זכור, זכור. כל אחד יש לו את הקשר, מה הקשר המהותי בין שלושה? קשר המהותי בין השלושה, שכל שלושת הזכירות הללו, הן מקשרות את האדם לבורא יתברך.
שאתה זוכר את יום השבת לקדשו, אז מה זה? מי שלא מודה בשבת נקרא כופר במעשה בראשית. הוא לא, הוא מחלל שבת, בשביל זה הוא נקרא דינו כגוי, יינו יין נסך, שחיטתו נבלה, ולא מצטרף למריין ונמיין וכו'. אז אין לו קשר לבורא. אותו דבר, זכור את אשר עשה משהו שמלוקח למריין. אם אתה מעיז לדבר לשון הרע, זאת אומרת שאתה לא מאמין ששמור העולם נמצא פה. זכור את אשר עשה לך המלאק, או אם אתה לא תזכור את המלאק, אז ודאי שאתה לא תזכור את הקדוש ברוך הוא. כל הזכירות האלה זה זכירת השם למעשה. הכל אחד בא בפן אחר. יש הרבה בעולם סיבובים שמנסים לסובב אותך לשכוח מי אתה ולאן אתה שייך. מי הוא זה ואיזה הוא. לא זה מי הוא זה ואיזה הוא. זה לכאורה אותו מילה, מה זה כפילות? לא. מי הוא זה? מי הבן אדם? ואיזה הוא? לאן הוא משתייך? האם יש לו את ההוא שלו? או שהוא מתחבר, הוא... יש אדם שהוא הוא ויש אדם שהוא לא הוא. הוא החברה, הוא הנסחף. אתם יודעים, במוצאי שבת לקחו אותי למקום בלתי אפשרי. לקחו אותי לדבר, אמרו לי לבוא לדבר. אמרו לי שיש איזה מניין סליחות של מלא נערים מגיעים, 200 נערים. אמרתי, אני רוצה לבוא לשם. באים לסליחות, בוא נדבר איתם. הגעתי לשם, יודעים מה זה, אתם מלאים, אומרים, הרו השה. זה מדבר עם זה, זה ילדים, אתם יודעים. אין לי מי לדבר, חס, אני רואה את הרב של בית כנסת מדבר. הוא נראה לי הפלורוסנטים שאמרו אותו. אף אחד לא שמע כלום. הכנסתי, ניסיתי לתפוס איזה קבוצה, הסתכלתי על קבוצה מסוימת, ככה זה החכמה. תתביית על מי שכן שומע אותך. ניסיתי לדבר עליהם וראיתי אוזן קשבת. התחלתי לדבר. אמרתי, תגידו לי, למה אתם באים לסליחות? מה זה, טרנד? אופנה? מה לך ולסליחות? תגידו לי את האמת, אני בא אליכם עכשיו הכי פתוח. אתה דתי? לא. שומר שבת, לא. מה אתה קשור? מה זה הקטע הזה? אבל אין לזה תשובה. אמרתי, אני אגיד לכם, זה רק בגלל שזה טרנד. אנחנו באים סליחות. לא שזה לא, שתבינו שלא בסדר, תבואו. אבל אני שואל שאלה, מה מטרת הסליחות? לשפר. האם באמת אחרי הסליחות יצאת והשתפר אצלך משהו? אתה חושב על איזה משהו בתורה? ממש לא. אותו חברה, אותו אופניים בשבת, אותו זה, אמרתי להם יום כיפור. יום כיפור! כל הסליחות שאתם קוראים עכשיו זה בשביל להגיע ליום כיפור שכל הסליחות נמצאים שם בפנים. שמה אתה לא מגיע לבית הכנסת. איפה אתה עם אופניים חשמליות ביום כיפור? מה ההיגיון? הרי אתה אוהב סליחות, למה אתה לא מגיע סליחות בסליחות כיפור? מתי מגיעים? כולם צעקו לנעילה. אמרתי להם, אתם יודעים למה באים לנעילה? אומרים לי שופר. הכי מצחיק בעולם. אמרתי להם, מתי יש מצווה לשמוע שופר? אומרים לי בכיפור. אמרתי להם, לא. בכיפור אין שום מצווה לשמוע שופר. המצווה לשמוע כל שופר זה יום תרועה ילחם, זה ראש השנה. בכיפור למה שומעים שופר? אף אחד לא יודע. תוספות. מסכת תענית, שופר ביום כיפור בא לתקוע כדי להזכיר לחולים ולמרוברות ולמניקות, נגמר הצום, לכו לאכול. הבנתם מה הוא בא לשמוע בכיפור? לך לאכול. תודה רבה, שלום. אתה נורמלי? מה שכן צריך, אתה לא עושה. מה שלא צריך, אתה כן עושה. הכל הפוך. שמתם לב, עולם ללא מחשבה. אמרתי להם, אתם, אנחנו חיים היום תנועת העדר. למה אתה בא לשיחות? כי חבר שלי בא. חברה, חברה שלי בא. דוד שלי בא. כל השכונה, בוא נלך. כל החיים נראים ככה. וזה נקרא גם בתוך עבודת השם, שתקטע הזה של תנועת העדר. אל תחשבו שלא. גם אצל החרדים יכול להיות תנועת העדר. היית אומר, עשה, גם אני, ועשה כגן גם אני. התורה מזהירה על זה, אמנם על משהו אחר, אבל זה, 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 שם כתוב ככה. איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם, ועשה כן גם אני. יש רדמור, יש האמרה של הקוצקי רבי, הרבי מקוץ. הוא אומר, לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם. אל תגיע למדרגה של כן לשם אלוהיכם. כן? אני עושה, נעשה כן, כמור. לא תעשון כן. אתה לא תעשה כמו כולם. אתה תעשה דברים עם מחשבה. אתה תעשה דברים עם הקדמה. רגע, זה שווה, זה לא שווה. אז מה אם הוא עושה, מה אכפת לי? זה טוב או לא טוב? זה נכון או לא נכון? זה ראוי או לא ראוי? מה אכפת לי בגודל של הזקן שלו ואיך הוא נראה? מה ההלכה אומרת בקטע הזה? פתאום אני מוצא שההלכה אומרת הפוך ממה שהוא עושה. הוא עושה משהו שנראה לכאורה חסידות, וזה חסידות של שטות. זה הפוך מההלכה. לא עושה. אבל כל השכונה עושים. מעניין את הסבתא שלי, תגיד לי מה אני חילוני? מה אני תנועת העדר? זה מה שעושה ספר המוסר. ממקד אותך כמו ראש של חץ ומביא אותך לנקודה להבין, אני לא עושה מה שכולם עושים. אני עושה מה שצריך לעשות. אכפת לי מה כולם עושים. ואם כולם יגנבו, גם אני אגנוב. ואם כולם יקפצו מהגב, גם מהגג, גם אתה תקפוץ. אם העולם יהיה משוגע, גם אני אהיה משוגע. אני לא רוצה להיות כמו כולם. ממש לא. אם זה התנועה של כולם, אני לא רוצה להיות כמו כולם. אני רוצה להיות בן אדם נורמלי.
מה זה נורמלי? אנשים אומרים, שמע, זה נורמלי כי כולם ככה. זה השטות הכי גדולה שמעתי בחיים שלי, נורמלי כי כולם עושים כך. בגלל שכולם עושים זה יהיה נורמלי? מה השטויות האלה? ממש לא! לקחו את הנורמה, מה זה נורמה? מה שכולם עושים. ממש לא נכון, אבל אני שומע את זה כל כך הרבה. זה הנורמה היום! מה זה הנורמה היום? ואם הנורמה היום, הנורמה היום, רק המילה היום, הפכה פה את כל הקערה על פיה. מה זה היום? זאת אומרת שזה היום התחיל להיות נורמה. זאת אומרת שדברים יכולים להשתנות. מה, הלכה יכולה להשתנות? דין יכול להשתנות? כן, בבגץ. היום זה מותר, מחר זה אסור, בתכלית האיסור. איפה יש לנו דבר כזה בתורה? התורה יכולה להשתנות? תורה מחולפת? יש דבר כזה? בעולם לא היה ולא יהיה חלילה. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. תראו פעם, היה איסור חמור. זה היה עבירה על החוק לדבר עם אשף. איסור חמור. מי שתופסים אותו זה כלא. מי שזוכר את ספינת השלום, אני לא יודע אם יש פה מישהו שבגיל הזה, שזוכר את הספינה של אי בי נתן, שהייתה מחוץ למים הטריטוריאליים, כי היה אסור לשדר, והוא היה ספינת השלום, Boys of Peace, זה היה... הוא היה מתחבק עם ערפאת ומתנשק איתו, מתחבק עם הערבים, והיה מדבר איתם, והיו אומרים, וואה, זה פושע עובר על החוק. אחרי זה, החוק השתנה. עד רבה, כל המרבה להתאבק בערפת ולקחת את הטיטול מעל המוח שלו וישים על הראש שלו, עם הצועה בפנים, ישים אותו, שרב השחן כה, ומתנשקים איתו ו... בא אליי, תגיד לי, איזה מין שטויות אלה? מה שהיה אסור אתמול יהיה היום מותר? מה שהיה מותר אתמול יהיה היום אסור? איך זה? שטויות והבלים, כי אין לזה בכלל שום בסיס. בתורה שלנו רבותיי, שום הלכה. אם מישהו יראה לי בעולם שההלכה יכולה להשתנות, אין לו מה שהוא רוצה. יש דברים שמשתנים בהלכה, לפי המציאות. למשל, בוא ניקח דוגמה, אתה יכול למצוא לי אחד לגוב? לא, זה שינוי. זה שינוי במהות. למשל, פעם היו מברכים שהייתי ילד על גרעיני אבטיח שהכל נהיה בדברו, והיום מורה פרי האדמה, נו, מה תגיד על זה? אם תלמד את הסוגיה, תראה שזה תלוי במציאות. פעם גרעיני אבטיח, זה היה אדמה שהוא תפל לאבטיח, כי אבטיח היה עם גרעינים. אז נטעו אותו, הגמרא אומרת לכם אחרי דעת נוטע, נטעו אותו על דעת לכל אבטיח. גרעינים זה משהו תפל, ירד דרגה, ירד מהאדמה לשעקו. היום אבטיח הוא ללא גרעינים. אין גרעינים באבטיח. ומאיפה יש גרעיני אבטיח? כי שותלים אבטיחים עם גרעינים, מוציאים את הגרעינים בשביל למכור לך ביום שישי, שבת, שיהיה לך מה, יהיה גרעיני, ואת האבטיח נותנים לאכול לחמורים. אז בשביל מה נותנים את האבטיח? בשביל הגרעינים. לכן זה בורא פרי האדמה. פעם קשיו, יום מברכים עליו קשיו, בורא פרי האדמה. היום הוא נהיה בורא פרי העץ. נו, תסביר לי את זה. מי שיודע, מי שראה פעם את הפרי של הקשיו, הקשיו זה לא פרי. יש פרי כמו תפוח, ויש לו צ'ופצ'יק למעלה שזה הקשיו. פעם עיקר הפרי זה היה הפרי, היו אוכלים אותו, ואת הקשיו זה היה דבר תפל. אז זה העץ וזה האדמה, כי זה התפל שלו. היום, מרוב שהקשיו יקר, נוטעים את כל הפרי בשביל הקשיו. זה הפך להיות בורא פרי העץ. זאת אומרת, ההלכה לא השתנתה. המוח שלך השתנה. המציאות השתנתה. זאת אומרת, רבותיי, בתורה לא תמצאו בחיים. בחיים, בחיים, לא יכול להיות. לא, זה אתמול היה אסור, היום זה נהיה מותר. אין דבר כזה. לא בגץ, לא גוונץ, לא בלבולי מוח, אין דבר כזה. אף אחד לא יכול לשנות. זה יהיה רב הכי גדול, שיבוא לו, אנחנו ננסה לשנות בתורה. פסיק אחד. פסיק אחד, הוא אף מעל דפי ההיסטוריה. התורה צריכה לחדש לנו שאם יבוא נביא ויגיד לך משהו נגד התורה לעשות וזו הוראת שעה, מותר. אבל אם עוזר אומר את זה בהוראה קבועה, תהרוג אותו. נביא! הוא בא עושה לך אותות ומופתים. כי מנסה השם אלוקיכם אתכם לדעת האישכם אוהבים את השם אם לא. השם רוצה לבדוק אותך. הוא עושה מופתים ואומר לך, תשמע, השם אמר שמהיום מותר לכל חזיר. קח אותו ותתלה אותו. תסכול אותו. הוא חייב מיטה, כי דיבר שרה על השם אלוקיך. אבל אם זה הוראת שעה כמו אליהו בהר הכרמל, שהוא אמר לעשות קורבן, וזה מחוץ, זה אסור, זה חוץ, מותר. למה? זה הוראת שעה של נביא, זה מותר. פילי פלאות, לא תראו בתורה שלנו, אפילו תהיה נביא, תהיה מה שאתה רוצה, תעשה מופתים, תוריד את השמיים לארץ, לא יעזור לך, התורה לא תשתנה. וזה מה שאמרו חז"ל. הגמרא במסכת בבא מציעא מביאה שהיה מחלוקת גדולה בין רבי אליעזר לחכמים לגבי תנורו של נחנאי. תנור שחתכו חוליות חוליות. אחנאי, למה קוראים לזה אחנאי? נחש. למה הקיפו אותו הלכות כמו הנחש הזה? מה זה תנור? בואו ניתן לכם הסבר קצר שתבינו על מה מדובר. יש לנו בתורה דבר שנקרא כלי חרס נטמע. כל כלי יכול להיטמע. כלי חרס נטמע מתוכו. כל הכלים יכולים לדמות גם מגבם וכו', כן? כל אשר יגע לתוכו יטמע, מגבו הוא לא נטמע. כלי חרס, אין לו טהרה, שבירתו זוהי טהרתו. אם הוא נטמע, אין מה לעשות, הוא צריך לחסק אותו. תנור וחיריים יוטץ. איך התנור שלהם היה עשוי? חרס. חיריים היו עושים מחרס.
שואלת הגמרא, מה יעדין תנור שחתכו חוליות חוליות? התנור נראה ככה, כזה דבר. חתך אותו חוליות חוליות, עשה אותו עיגולים עיגולים. אני חושב אני חותך באמצע, נכון? אני חותך עם עשור. אז מה יוצא לי? גלגל, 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 יותר קטן, יותר קטן, יותר קטן. מה הדין של התנור הזה עכשיו? אחרי שהוא היה תמך, חתכתי אותו. האם הוא נטהר בכך או לא? מחלוקת רבי אליעזר ורבנן. יחיד ורבים הלכה? רבים. רבים רחמים אומרים, נגד רבי אליעזר. מה אמר רבי אליעזר? הלכה כמותי. הלכה כמותך, יחיד ורבים הלכה כרבים. אמר רבי אליעזר, עמד, אמר, אם הלכה כמותי, חרוב יוכיח. היה שם עץ חרוב, נעיקר ממקומו. אתם רואים? אמרו לו, אין מביאים ראיה מן החרוב. מה קשור חרוב לתורה? אבל עשיתי נס. עשה נס, תוסיף שתיים סוכה. לא מעניין. טוב, אם הלכה כמותי, עמת המים תוכיח. מים יורדים, נכון? פתאום המים עשו הפוך, התחילו לעלות. ראיתם פעם מים עולים? מה זה פה? אמרו לו, אין מביאים ראיה מן עמת המים. אמר להם, אם הלכה כמותי, כותלי בית המדרש יוכיחו. כותלים של בית המדרש התכופפו. ככה, באו ליפול. רבי יהושע גער בהם, מה אתם מתערבים? נתקעו הקירות, פחדו לרדת מפני רבי יהושע, פחדו לעלות מפני רבי אליעזר, נשארו ככה. עד היום אומרת הגמרא, הקירות נשארו ככה בבית מדרש. אתה בא לשם, אתה רואה קירות כאלה. מה זה? זה רבי יהושע ורבי אליעזר. רע לא הולך, לא אותות, לא מופתים, לא כלום. טוב, אם הלכה כמותי תצא בת קול מהשמיים, תאמר שהלכה כמותי. יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל רבי אליעזר שהלכה כמותו בכל מקום? זהו, נכון? הוא ניצח. אמרו, לא, לא בשמיים, שמו אותו בצד. אתם שומעים מה אני אומר לכם? יוצאת בת קול מהשמיים, אומרת, מה לכם אצל רבי אליעזר שלך כמותו? לא בשמיים. יצא בת קול ואמרה, ניצחוני בניי, ניצחוני. מה זה? ניצחו את הקדוש ברוך הוא? מה זאת אומרת? אני לא מבין. חכמים ניצחו את השם? לא זוכר מי זה אומר את זה, הוא אומר ככה, ניצחוני בניי, עשו לי בניי הנצחה בעולם, והראו לכולם שהתורה הזאת נצחית, אי אפשר לשנות אותה, גם אם תביא בת קול, תביא את המשיח, לא יעזור לך. יש הלכה שאומרת יחיד ואחר כרחק רבים, תורה ירדה לארץ, הלכה כמו הארץ, לא כמו השמיים. לא בשמיים היא. עשו הנצחה לתורה, ומכאן תראה שלתורה יש נצחיות, אף אחד לא יכול להזיז אותה, תהפוך את העולם. תבוא לנסות לשנות קוצו של להיות, לא תוכל. למה? לא בשמיים היא. ניצחוני בניי, ניצחוני. תצא בת קול, יגידו מה ש... שום דבר לא ישתנה, בן אדם. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. לא די בכך שלא התפעלו ממה שעשה רבי אליעזר, אלא אחרי זה ביקשו לעשות לו נידוי. בגלל שהוא כביכול הלך נגד הכלל שאומר יחיד רבים, הלכה כרבים, ביקשו לנדדותו, רצו ללכת להגיד לו שהוא מנודה, פחדו, כל אחד אמר אם אני אגיד לו את זה, מי יגיד לו את זה? איך יגיד לו את זה? הוא ימות בעצמו. תנאים פחדו ממנו, פחד מוות. אמרו לשלח את זה, לא, הוא בן גרים, הוא יקפיד עליו, אין לו זכות אבות. וואו, בקיצור, סיפור שלם מה שהולך שם. אבל רבותיי, עיקרון. בכלל, יש גאון מווילנה, הוא אומר, מה זה באמת הסיפור הזה שרבי אליעזר אומר, אם אני צודק, החרוב יוכיח. אם אני צודק, אמת המים תוכיח. אם אני צודק, בכותלי בית המדרש יוכיחו. מה זה? אומר, הגר"א, למה הוא בחר דווקא את הדברים האלה? אם אני צודק, שירד מטאו. למה אמר אחר את הדברים האלה? אומר, חרוב יוכיח? מה זה חרוב? חרוב זה רומז כמו רבי שמעון בר יוחאי. כל ימיים בקושי אכלתי חרובים והייתי עוסק בתורה ללא הפסקה. אמת המים תוכיח כמו שהמים זורמים, הפעם לא הפסקתי ללמוד תורה. כותלי בית המדרש הוכיחו ששמעו אותי כל היום וכל הלילה עוסק בתורה. אמרו לו הכל טוב ויפה. זה שעסקת בתורה ואתה גדול זה מצוין. אמר, טוב, ברירה אחרונה, שהשמיים יעידו לכם ויגידו לכם מי. אמרו לו חזק וברוך, אתה אדם גדול, אבל עדיין יש כלל שאומר יחיד ורבים הלכה. חרי רבים להטות. זאת אומרת, רבותיי, צריכים לדעת. לתורה שלנו יש קו שהוא לא יכול להשתנות ולא לזוז לצדדים לעולם. תורה שלנו היא ברורה, היא אמיתית. תורת אמת נתן לנו ברוך אשר בחר בנו. תורת אמת נתן לנו ברוך אשר בחר בנו. אנחנו מברכים על זה שהוא בחר בנו, שאנחנו הולכים בדרך אמת. העולם מתנהל בדרך של שקר, בדרך של עיוות, בדרך של... הם קוראים לזה דמוקרטיה, שלטון הרוב. אתה רואה איך הדמוקרטיה נראית, שלטון הרוב. ומי זה הרוב? הם גם מחליטים מה זה. הרוב דבר שכין ברד, הרבה חושך מכת בכורות. מה זה הרוב? הנה הרוב. הרוב נמצא בצד השני של המתרס, הרוב ימני. לא, הם לא יודעים לחשוב.
הרוב זה אלה שיודעים לחשוב. אתם מבינים את העיוות, את הטמטום, זאת אומרת, מה שלא תעשה לא יעזור לך שום דבר, כי הוא נמצא שם, ואם הוא נמצא שם, אז אני ואפסי עוד, ואתה צריך להתבטל עליי, וכולכם כלום, ורק אני ואני ואני ואני. ולכן צריכים לדעת. שלראות אמת, זה מאוד יפה, אבל אני עדיין משהו שמכריח אותי לעשות את האמת. אני צריך להגיע למצב של כפה עליהם ההר כגיגית, זאת אומרת שזה יהפך להיות חלק מהמהות שלי, חלק מהפנימיות שלי, וזה מוטמע בתוכי, ואני אוטומטית הופך להיות כזה שמתנהל רק על פי הדרך הזו. אין לי אפילו אבא אמינה או קו מחשבה הכי קטן לשנות את הדרך שלי ולנסות לפזול לכיוון אחר, למה אני יודע שזו האמת ואני חי את זה. וזה מה שאמר הרב אומר, ידע לך, אחרי שהתמעת את זה בתוכך, אתה תבין שבאמת זה עיקר החסידות. אתה מחפש חסידות, אנשים חושבים כמו שהרב כותב, שחסידות תלויה בטבילות במקווה וגלגולי שלג, ואני יודע מה, בכל מיני עצומות וטעניות. אומר הרב, דברים שהשכל לא יכול לסבול אותם. זה באמת המטרה של העולם? אומר הרב, ראה כי אין דברי החסידות וענייני העירה ואהבה וטהרת הלב דברים מוטבעים באדם. עד שלא יצטרכו אמצעים לקנותם, אלא ימצאו אותם בני האדם בעצמם, כמו שימצאו כל תנועותיהם הטבעיות, כשינה והיקיצה, הרב והסבה, כל שאר התנועות החקוקות בטבענו. ידע לך, אומר הרב, בתוכך אין את זה. בתוכנו אין, אין טוב. יצר לב האדם, סליחה, רע מנעורה. מה זה נעורה? בשעה שנער לצאת מאימו, הכל רע. מה העבודה שלי? שינה, תבוא לך לבד, לא תרצה, לא תרצה, פתאום אתה נופל. רעב, אתה הולך לאכול, תרצה או לא תרצה. זה תנועות, זה נקרא דברים שמוטבעים בנו. הטוב? לא מוטבע בך. אומר הרב, בשביל הטוב אתה צריך לעבוד כדי ליישר לעצמך קו. זה מה שאומר. לא תמצא את זה כמו תנועות הטבעיות, כשינה, יקיצה, רעב, סוב, ואוכל תנועות החקוקות בטבענו. אלא ודאי שצריכים הם לאמצעים ולתחבודות לקנות אותם. ולא ייבצרו גם כן מפסידים להם. שירחיקו מן האדם. אומר, אתה רוצה לקנות את זה, אבל יש גם הרבה הפרעות לזה. לא יהיה לך קל, יהיה לך הפרעות. ולא יחסרו דרכים להרחיק מפסידיהן, יש מלא דרכים שיגרמו לך להפסיד את זה. אם כן, איפה לא יצטרך להוציא זמן על העיון הזה לדעת אמיתת הדברים, ולדעת הדרך לקנותם ולקיימם. מאין תבוא החוכמה הזאת בלב האדם, אם לא יבקשנה? וכיוון שכבר התאמת אצל כל חכם צורך תמימות העבודה, חובת הערתה ונקיונה, שזולת אלה אינה נרצית ודאי כלל, אלא נמאסת ומתואבת, כי כל לבבות דורש השם, כל עצמה חשיבות ומבין. מה נענה ביום תורך אם התרשלנו מן העיון הזה, והנחנו דבר שהוא כל כך מוטל עלינו, שהוא עיקר מה השם אלוקנו, שואל מימנו. איך יכול להיות, אומר הרב, שהאדם לא יתעסק בתיקון נפשו, שזה עיקר העיקרים, למה יתארו לעצמכם, אומר הרב, שהאדם לא מתעסק בזה, והוא עושה את התורה ככה. תארו לעצמכם שאתה מזמין אוכל במסעדה. ואתה רואה, בא לך, מישהו מגיש לך את האוכל, הידיים שלו מלוכלכות, גועל נפש. אתה אוכל? בואי נה, זה אוכל טעים. כן, אוכל טעים, אבל תראה איך נגעת בזה. אחד ניגש למטבח פעם, סיפור בדיחה, ניגש למטבח. הוא רואה אחד ששם את הקציצות פה ועושה ככה. אתה מבין? לך תאכל את זה. תהרגו אותך, אתה לא תאכל את זה. תגיד, מה אתה משוק? מה אתה עושה? ככה אפשר לאכול? אני רוצה לאכול משהו שהוא ראוי לאכילה. מה אתה נותן לי את הגועל נפש שלך, את כל הזיעה, את התינופת שלך, מה הולך כאן? אדם בא, מגיש לקדוש ברוך הוא עכשיו דברים, מצוות, וכולו מלוכלך. אחד בא לשרת את המלך עם בגדים מלוכלכים, המלך קבל את השירות שלו? כתוב במיוחד על העניין של הפה של האדם. כתוב שעיקר העבודה שלנו זה הפה. התפילה, לימוד התורה, כל הדברים מתחילים בפה. והחשיבות של האדם זה הפה, והיא האדם לנפש חייל ורח ממללה. איך יכול להיות? שאדם יבוא למלך ויגיל ויביא לו עוגה, איזה עוגה, אין דברים כאלה, הכי טובה בעולם, עם דובדבנים ועם תותי שדה ועם קצפות ועם גבינות, משהו. אבל איפה הוא שם את זה? בתוך סיר לילה של ילד, של תינוק, הוא מביא לו את זה. מה המלך יעשה? אלא, אתה פתח, אחד לא נורמלי. איך אתה עושה דבר כזה? אתה מגיש לי בכזה כלי מאוס שעושים בפנים צרכים, אתה מביא לי עוגה? הרוי אנש. אומר אותו דבר, הפה שלך אם אתה מלכלך אותו, אתה מדבר דברי תינופת, דברי נבלה, דברים לא טובים. באותו פה אתה בא להתפלל. בזוהר הקדוש שאלו את רבי שמעון בר יוחאי. שאלו את רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, למה השם לא ברא לאדם שני פיות?
היה צריך להיות שתי פיות, אומר הזוהר. פה אחד, לדבר דברי חולין וצרכיו, פה שני, רק דברי תורה. אז למה השם לא עשה לו שניים? זה מה אומר הזוהר? בגלל שאם הוא עושה לו שתיים, בשתי מהם מדבר שטויות. אז עדיף אחד. תראו לעצמכם שתי פלאפונים, שתי פיות, אוי ואבוי מה קורה בעולם. אז עזוב, עזוב, תשאר עם אחד, העיקר, תתחיל לעמוד על עצמך. הפטנטים האלה של להוסיף עוד אחד, זה לא מה שיעזור, כי אתה בתוכך רקוב, מה זה משנה, 10 פיות שיהיה לך. אתה כולך, זה מבפנים, הפה לא מוציא משהו שאין בפנים. איך כתוב שהפה זה קולמוס הלב. הקולמוס של הלב, מה כותב? הפה כותב מה שהלב אומר. אז זה מה שיש בתוכך, מה זה משנה שיש לך פה אחד או שני פיות? אני שואל אתכם שאלה, אם יש לי עכשיו מחם, או איזה, אני יודע מה, איזה כלי גדול שיש בפנים כל מיני מיצים. ואני באתי לאיזה מקום וראיתי, וואי איזה יופי, את זה הוא פותח, יוצא לו אורנג'אדה, יוצא לו, אני יודע איך קוראים לזה, פנטה, בשני הוא פותח, יוצא לו קולה, בשלישי הוא פותח, יוצא לו סודה, ברביעי יוצא לו ספרייט, איזה יופי, גם אני רוצה. הלך הביתה, שם רק קולה ועשה עוד ברזים. תגידי לי, עכשיו בגלל שעשית עוד ברז, יצא לך ספרייט? מה שיש בפנים זה מה שיצא. אם יהיה לך שתי פיות, תמיד לא יעזור, יצא מה שיש בפנים. אלא אם כן אתה תשנה את התוכיות שלך, אז גם פה אחד יספיק. זה למעשה מה שהזוהר רוצה לומר. מה יעזור שני פיות? אתה לא תדע לשמור על אחד, אתה לא תשמור גם על שתיים, אתה לא תשמור גם על ארבע, אתה לא תשמור. אני צריך לדעת להכיר את עצמי ולהבין מה אני הולך לדבר. אז מה זה דורש ממני? מחשבה, סוף מעשה ומחשבה תחילה. לפני שאתה מדבר חושבים, לא אחרי שמדברים מתחילים לחשוב מה אמרתי, לא אחרי שיורים בודקים אם יש נפגעים. לפני שאתה יורה, תסתכל על השטח, תראה שאתה לא חס ושלום פוגע במישהו חף מפשע, תבדוק את עצמך. הפה, הלשון זה כמו חץ, חץ שחוט לשונם, דיברת מילה היא מגיעה לכל העולם. תבדוק לפני שאתה מדבר מה אתה אומר, יש אחריות גדולה בדבר הזה. זאת אומרת רבותיי, שכל העולם שלנו מלמד בנו על דבר אחד, מחשבה. סוף מעשה במחשבה תחילה. סוף מעשה במחשבה תחילה. זה אדם צריך לדעת. אם אתה תעשה פעולות בלי לחשוב, תדע לך שאתה תצטער בסוף. אדם שחושב, מרוויח. ואם אתה לא יודע לחשוב, לא קרה כלום. יש לך תלמיד, יש לך רב, שאל אותו, הוא תשועה ברוב יועץ. תשועה ברוב יועץ. כן, עשה לך רב, הסתלק מן הספק. זה רבותיי, תדעו לכם, אדם שהולך בדרך נכונה, חוסך לעצמו בחיים בעיות, צרות, מתחים, כאבי ראש, עצבים, ריבים. חוסך, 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 חוסך. אני חושב, אני לא אומר לתת תשובות. אני אתיישב בדבר, אני אחשוב על זה. גם בכל דבר, בדבר הלכה. לא משנה, כל מה ששואלים אותך, אל תבהל להשיב, אומר התנא. למה אתה עונה מהר? תעצור, תחשוב. זו תכונה נפלאה, שאדם מתרגל. ואם אדם מתרגל בזה גם בבית שלו, זה יעזור לו גם הרבה בשלום בית. למה? אללה, זה היה פליטת פה. מה זה פליטת פה? זה כמו שאחד יגיד, וואלה, פליטת כדור. פליטת כדור, אתם יודעים מה מקבלים על זה בצבא. למה היה לך כדור בקנה? זו השאלה. איך אתה מסתובב עם כדור בקנה? זו השאלה הכי קשה. אתה צריך לבדוק את הנשק שלך שהוא לא דרוך והוא לא, ואין בפנים כדור שאתה יכול להרוג מישהו בטעות. הוא ישפט על זה. מה זה פליטת פה? אתם יודעים, כשהייתי ילד, בבית ספר איזה ילד פלט מילה של רחוב. אז המורה קרא לו. אמר לו, למה אמרת את המילה הזאת? אתה יודע שזה מילה לא מתאימה, איך אתה מוציא את זה? אמר לו, זה פליטת פה. אמר לו, הרב, אני אשאל אותך. אתה אומר לי פליטת פה, אני אשאל אותך. יש פה כוס. אם אני אהפוך את הכוס ואין בה כלום, יצא מזה משהו? אמר לו, לא. ואם יצא, סימן שהיה? כן. אומר לו, אני לא, לא. הבעיה שלי זה לא המילה. אם היא לא הייתה אצלך בפנים פה, אז היא לא הייתה יוצאת החוצה. זה שהיא יצאה, סימן שיש לך את המילה הזאת בלקסיקון שלך. זה הבעיה. איך יצא לך כזו מילה? הרי אם היא יצאה, היא הייתה אצלך. זאת אומרת, אני צריך להגיד, להגיע למצב של אל תשכן בהעולך העוולה. איך יש לי בכלל את האב האמינה הזאת להגיע למצב כזה? אנשים אומרים, וואלה, לא שלטתי בעצמי. אז יש בתוכך את הרע הזה. צריך לשרש אחריו, אתה צריך לעקור את זה. איך זה נשאר אצלך הדבר הזה? איך השכנת בעוליך העוולה? זה לא אמור להיות אצלי. ראיתי שאין לי ברירה, אז גנבתי. איך יש לך אבא אמינה להעיז לגנוב, לקחת משהו שלא ברשות? זה מטורף. אני צריך להגיע למצב הרבותי שאין אופציה. היד שלי בחיים לא תלך למקום, לא יכול. היד לא תלך למקום שזה לא שלי. אני לא אגע בחפץ לא שלי ללא רשות, גם לא לשימוש. גם זה גזלן. שואל שלא מדעת גזלן, הווה. השתמשת בחפץ של חבר שבלי רשות, נקרא גנב. זאת אומרת, אני צריך
בוא נו, אין מצב, אין מצב, אין מצב שאני נוגע בדבר הזה, אין מצב שאני נוגע באישה שאינה שלי, אני הושיט יד לאישה, תגיד, אתה מטורף? רבנו יונה כותב שזה אביזרי ודגילוי עריות, ועל זה נאמר ירק ואל יעבור, כך כותב רבנו יונה. לא, לא נעים, ומה, כזה שמחו כן נעים לך? לא הבנתי. הבורא ידברך כן נעים, לכולם לא נעים, אבל איתו אני אסתדר. איתו אתה הכי לא תסתדר, אני רוצה לגלות לך סוף. איתו יכול להסתדר, איתה תוכל להסתדר, איתו לא תוכל להסתדר. זאת אומרת שאני צריך להבין ש... שהאיברים שלי, כמו אצל אברהם אבינו כתוב שהאיברים שלו לא היו עושים משהו שהשם לא ציווה. ומה שהשם ציווה, האיברים שלו היו עושים לבד. לבד היו רצים למצווה. דוד המלך, הרגליים שלו לבד נוסעות אותו לבית המדרש, כי כל כולו נהיה תורה. אז הרגליים שלו לבד הולכים לעשות מצווה, ידיים עושים הלכות, זה אוטומטית. עבירה הוא נעצר, הוא נבלם, הוא לא יכול, אין מציאות, הוא לא מסוגל להגיע לזה. זה הייחודיות של עם ישראל. זה הייחודיות של עם ישראל. ישראל ישר אל. בטבע שלנו, במציאות הפנימית שלנו, זה טבוע בכל אחד ואחד. רק מה? תגלה את זה. תגלה את זה. ולגלות את זה, רבותיי, זה עכשיו הזמן הכי גדול, תדעו לכם, עשיית הדשמיה הכי גדולה בעולם. הכי גדולה בעולם. זה עכשיו, זה חודש אלול. עכשיו נפתחים כל השערים. עכשיו עשיית הדשמיה, מהשמיים נותנים כוחות עילאים לחזור בתשובה ולשנות דרכים. כל אחד מאיתנו רוצה להשתנות, רק אף אחד לא. מה, אני לא מסוגל. אתה אף פעם לא היית מסוגל. מי שמסוגל זה הקדוש ברוך הוא, אז זה רק לתת את הרצון שלך ואת הכוח שלך הראשוני, ואז פיתחו לי פתח ואני אפתח לכם. עשה את שלך. לא ביקשו ממך לעשות משהו שאתה לא יכול. בחיים לא. רק מה שאתה מסוגל לעשות. תפתח. חפץ חיים, הביא משל. הוא אומר, היה איזה בחור אחד שהיה עובד באיזה מפעל, מפעל של בדים. המפעל הזה היה מכניס כל יום הרבה כסף. כל יום נגיד 100,000 דולר. והוא היה ממונה לקחת את הכסף כל יום להפקיד אותו בבנק. מי ישאיר כזה כמויות של כסף בתוך המפעל? זה יותר מלקרוא לגנבים. כל יום, זה התפקיד שלו, הוא הולך לבנק עם 100,000 דולר. בוא נזכר, חתיכת אחריות. אז מה הוא היה עושה? הוא לא היה עושה קיצורי דרך מקומות אפלים, תמיד עובר בשוק ביום, בשעה שהכל הומה. ואז הוא מגיע עד הבנק, מי יגז לקחת לו? תפסו אותם, מלא אנשים, מלא זה, הוא יפחד. אבל גנב אחד שם את עינו על זה. אמר, בוא נא, איך אני עושה פה איזה פטנט לתפוס את החבילה הזו? אני חייב, מה אני עושה? אמר, יש לי פטנט. מה עשה? הוא מכיר כבר קו אחריו וראה את המסלול שלו, והוא ידע, ראה שבמסלול שלו, איפה שהוא עובר, יש חיית. הוא מהר, לפני שהאום מגיע, נכנס לחיית, אמר לו, שלום אדוני, אני צריך חליפה יוקרתית לאדוני, שהוא עשיר גדול, חר לו תותי, מבלבל לו את המוח. והוא אומר, או, הגעת למקום הנכון, אני פה באמת תופר חליפות מיוחד לעשירי עם, חליפות מאוד יוקרתיות ומאוד איכותיות, ופה באים כל האצילים וכולם, באת למקום הנכון. אומר לו, יש לי בעיה אחת, אומר, מה הבעיה? אומר לו, תשמע, אני בעל הבית לא פה וצריך למדוד אותו. אכפת לך שנמצא מישהו בחוץ שדומה לבעל הבית, בגודל, אני אראה פחות או יותר, ונמדוד את זה עליו. אומר לו, בסדר. הוא יוצא החוצה, מחכה שהוא הגיע, איך שהוא הגיע, אומר לו, אדוני, אתה יכול לשנייה אחת, אתה בדיוק כמו בעל הבית שלי, שנמדוד אותך? אומר לו, כן. הוא חיכה שהוא יניח את התיק, איך שהוא יניח את התיק, הוא עם החליפה לבוש עליו, ותפס את התיק והתחיל לברוח. גנב, גנב, זה בא לצאת, אומר לו, בעל הבית, סליחה, מותק, אתה קודם כל תוריד את החליפה, הרי זה תרדוף הרב, זה החליפה שלי, תברח לי, אני מכיר אתכם, בטח עשיתם קנוניה ביניכם. תוריד את החליפה. עד שהוריד את החליפה, הוא ברח והכל הלך. אומר החפץ חיים, זה העץ הרע. מה הוא מנסה לעשות לך? הוא ייקח אותך, הוא ישים אותך, הוא ישכיב אותך. הוא יברח עם החבילה. ידע לך, הזמן הזה בורח. הזמן הזה לא נשאר. הזמן הזה אף. הזמן הזה אף. בזמן הזה אתה יכול להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לך להשתנות, לשנות דרך, שיעזור לך בתשובה שלך, שיעזור לך ביום הדין, אתה יודע. תעזור לי. אני מתפלל לך, רבנו של עולם, שבשעת הדין תרחם עליי, יום ראש השנה, תעמוד מכיסא דין וצא מכיסא רחמים. אבינו, מלכנו. תשמעו סיפור, וואו, אתם נופלים. שר שלום מבלז, עליו השלום, היה קודש קודשים. אבא שלו, גם היה אדמו"ר גדול, קודש קודשים הם היו. אז לא היה לו כסף לשלוח את הבן שלו ללמוד בתלמוד תורה.
תמיד יש תלמוד תורה, יש רבה, באים לתלמוד תורה, יש רבה, מלמד את הילדים, רבה זה רב, כאילו מלמד. הוא מלמד, אבל הוא לא היה לו כסף שלח את הילד, אז הוא אמר, טוב, אני אלמד אותך. הוא למד אותו, הקים אותו בבוקר כמו שקמים בחדר, באותו זמן שקמים, הקים אותו, התפלל איתו, וזה כיתה א', הוא אומר, עכשיו כיתה א'. תחיל ללמוד איתו, עכשיו הילד לא רוצה ללמוד. פעם, נותן לו פשצות, בא מישהו, איה, אבא, איה. אמר לו, עכשיו אני לא אבא שלך, עכשיו אני הרבה. שלא תגיד אבא, שמעת? רבה! מחר, איה, בום, בם, איה, מכות, מרביץ לו, איה, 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 אבא, רבה, רבה, איה, איה, רבה, רבה, איה. ככה כל יום. בלילה, היה אבא. יושב איתו, אוכל איתו, צוחק איתו, משחק איתו, לפני השינה מספר לו סיפור. אז לפני שהוא הלך לישון, הוא נשק אותו במצח. הוא אומר לו, אבא, עכשיו אתה אבא או רבה? הוא אומר לו, עכשיו אני אבא. הוא אומר לו, אבא, אתה יכול לדבר עם הרבה שיפסיק להרביץ לי? תעשה טובה, דבר עם הרבה שיפסיק להרביץ לי. אז הוא אומר, ככה, אנחנו באים לקשורכו. אבא, אתה יכול לדבר עם המלך שירחם עלינו, אבינו מלכנו. תעשה טובה. תדבר עם המלך. אתם מבינים? זאת אומרת, יש לנו את כל האופציות. הכל פתוח. רק תרצה. הקדוש ברוך הוא מקבל הכל, והוא מסתכל עלינו בין הפקיחה ובאהבה גדולה, חמלה גדולה ותירה חמלת עלינו. אין לנו מושג, רבותיי, לגודל של האהבה של הקדוש ברוך הוא אלינו. אין לנו מושג לגודל השכר של אחד ש... למשל, עושה מצווה, חסד, צדקה, צדקה תציל מוות. יש לנו שלוש דברים של, שהם קוראים גזר דינו של אדם, שהם תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. צדקה, כמה הכוח שהנה עכשיו אנחנו אוספים כסף למשפחות לחגים. כל אחד עוזר. יש מדרש, תשמעו מה המדרש אומר. מעשה באיזה סוחר אחד שהיה צריך לצאת ליריד. בדרך, אמר, למה אני אלך לבד? קרא לחבר שאתה רוצה לבוא אותי ליריד? אמר לו, כן. יאללה בוא. הלכו ביחד. טובים השניים מן האחד. הולכים. אמצע הדרך עוצר אותם איזה עיוור, אני עיוור. אדוני, אתם יכולים לעזור לי, זה. אחד, ישר אמר לו, בטח, כך. השני לא נתן, אמר לו, למה אתה לא נותן לו? אני לא מכיר אותו, אני חייב לו משהו. הוא לא טיפש, שכה מצווה, תנצל. אמר לו, לא. ממשיכים ללכת, פתאום באמצע הדרך מישהו אומר להם, שלום. שלום, מי אתה? אומר לו, מלאך המוות. אה! פעל עלי ממטה בפעל. מלאך המוות! אמר לו, תראה, אתה נתת צדקה לעני, אותך אני פותר, אבל אתה אני לוקח אותך. לא, אדוני, תרחם עליי, אני אלך אתן לו עכשיו צדקה. אמר לו, טיפש, אתה לא מכיר את המשל? אחד שהספינה שלו שבורה, ולא תיקן אותה לפני שנכנס לים, מה הוא יכול לתקן אותה באמצע הים שהמים נכנסים? עבר הזמן, אתה לא נתת בזמן. טוב, אתה יודע מה? תן לי שעודה לקדוש ברוך הוא לפחות על מה שעשה איתי עד עכשיו. אמר לו, ככה, אתה רוצה להודות להשם, כן, יוסיפו לך ימים על ימיך. תראו, לפעמים, גם התודה שאדם יודע להודות, זה גם כן בגדר הולך תהיה צדקה. אתה מכיר בטובות של הקדוש ברוך הוא. ראש השנה מתקרב, ואני אומר, האלף בית של ראש השנה זה קודם כל, לפני הכל, זה לבוא לקדוש ברוך הוא ולהגיד לו תודה רבה על השנה שלמה שנתת לנו. הנה, פרשת שבוע, פרשת כי תבוא. והיה כי תבוא אל הארץ, ולקחת מראשית כל פרי האדמה שתביא מארצך בית השם אלוקיך. מה זה? זה מצוות עשה מדאורייתא של הובאת ביכורים. מה זה? להראות לקדוש ברוך הוא, אני מכיר תודה. לומר, רש"י אומר, לומר שאיני כפוי טובה. וענית ואמרת, לומר שאינך כפוי טובה. צריך להכיר טובה. איזה יופי. וזו פרשה שקוראים אותה תמיד לפני ראש השנה. ואני אומר, רבותיי, הייתי אומר להם את זה תמיד בראש השנה, באור יהודה, לפני, בליל ראש השנה. והיה כי תבוא אל הארץ? הלו, אתה מתחיל שנה חדשה עכשיו, אתה בא עכשיו להתחיל התחלה חדשה, התחלת לארץ, באת לארץ ישראל, זה התחלה חדשה, ראש השנה זה התחלה חדשה. קודם כל, דבר ראשון, תן תודה על מה שהיה. אנשים באים בראש השנה, מה הדבר הראשון שהם באים לעשות? הם באים עם תפריט. פרנסנו, חלקל, יש להם בקשות, סדר של בקשות. שערי הורה, שערי ברכה, שערי זה, שערי זה, הוא רוצה שיתנו לו. אתה בא עם רשימה של מקולת? תראו לעצמכם, אחד היה הולך לחנות מקולת וכל יום אומר לו תרשום, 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 תרשום. שנה שלמה לא משלם כלום. אחרי שנה זה מחכה שהוא ישלם. פתאום רואה אותו בא עם דף יותר ארוך. תביא לי קבב, תביא לי... תכף אני אעשה אותך קבב. הלו! הבא כסף למה שאתה חייב.
אתה בא שנה שלמה עשית עבירות, אתה בא עוד עם בקשות, אומר הזוהר הקדוש, ולעלוקה שתי בנות אב אב, אילן בני נשה דצבחין אב אב, אב לנעוטרה דאלמה דן, אילן בני נשה דצבחין ככלב, צובחים ככלב, אב אב, מה זה? למה פעמיים אב? אב לנעוטרה דאלמה דן, תן לי את האושר של העולם הזה, אב לנעוטרה דאלמה דן, תן לי גם אושר של העולם הבא, איזה חמוד, ועל מה מגיע לך? הדבר הראשון שאתה צריך לעשות שאתה בא לארץ ישראל, להגיד תודה על האדמה שנתת לך. הדבר הראשון שתגיד בראש השנה, מה צריך להיות? תודה ריבונו של עולם, מה תודה? אתה זוכר שנה שעברה בראש השנה, איך בכית שאני אתן לך שנה טובה? אתה זוכר בכיפור איך צעקת? קראתי בחולה ואינני השם, חוקיך אצורה, אתה זוכר? זוכר התחננת? נו, קיבלת את זה? השתבח שמו עולה, הנה חיים כולכם היום, ביוסף עליכם כמה פעמים. אבל מה? זה מובן מאליו? אמרת תודה על שנה שלמה. רבותיי, זה הדבר הראשון שצריך להיות. קודם כל תודה על שנה שלמה, ריבונו של עולם, תודה, תודה, תודה ריבונו של עולם, היינו פנו מלא, אני לא יודע, אני יכול לספור? מישהו יכול לספור את הטובות? הבריאות, החיים, הפרנסה, השפע, הילדים, זה שאתה חי, זה כמה פעמים עברת בכביש ולא נדרסת, כמה פעמים נסעת ברכב וחזרת לשלום, זה נראה טבעי, רבותיי, זה לא טבעי. היום בצהריים לא האמנתי שיכול לדבר כזה. פה, בכניסה לרחוב רבי יהודה הנשיא, בכיכר. לא האמנתי שברחוב כזה קצר יכול להיות תאונה כזאת, שני מכוניות מרוסקות אחד על השנייה. שוטרים, בלגן, מה זה? אין. כל הדרכים בחזקת סכנה, ריבונו של העולם. כמה ניסים נעשים איתנו כל שנייה, שיחה שבכל יום אמנו לפניותך ובתוך יש בכל עת. כל עת, כל שנייה ניס. אז מה אנחנו עם שנה שלמה, היא מלא, כמה טובות. כמה ישועות, כמה הצלחות, כמה הגנות, כמה דברים שאתה בכלל לא יודע. אתה לא יודע. אתה לא יודע בכלל שאין לך קטרוג והיום לא היית צריך לחזור הביתה בכלל, היית צריך ללכת מהעולם. ובא הקדוש ברוך הוא ופדה אותך. כמה? כמה דברים היה צריך לקרות והקדוש ברוך הוא פדה אותנו. משתבח שמו ותעלה, כמה צריך להגיד תודה. זה א' ב'. כל הדברים הללו רבותיי, אם לא יהיו מוטמעים בתוך לב האדם, והאדם לא יהיה עוצר לחשוב, הוא לא יגיע בחיים שלו לחשיבה. תורה נתנה לך חודש הפסקה, ספירת מלאי, חודש אלול. אורו ישנים את האדמתכם, בוא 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 עזוב את המרוץ של כל השנה, בוא נתחיל להתבונן, בוא נתחיל להתבונן מה קורה איתי, איך אני צריך להיראות, איך אני נראה בפועל ואיך אני צריך להיראות, מה השאיפה שלי, לאן אני רוצה להגיע ואיפה אני עומד היום. לא, לא קטע של לבוא עכשיו ולהתחיל לבכות ולהתייאש, לא, פשוט אני רוצה לקבל תמונת מצב ולראות מה אני רוצה מעצמי ואני רוצה להגיע ואני אעשה את זה. בוודאי אני צריך סייעתא דשמיא, כי מלא הקדוש ברוך הוא עוזרנו יכול לו, אני מבקש את העזרה, ואני עושה את זה עם כל הכוח. אז ודאי, השמיים נפתחים, הקדוש ברוך הוא פותח את כל השערים הטובים. זו העבודה שלנו. וזו העבודה של חודש אלול, וזו העבודה של כל השנה כולה, וחודש אלול זה מתעצם ביותר, כי זה הזמן הגדול והראוי. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו צריך באמת לקחת את הימים הללו, לקחת אותם, לתפוס אותם. אברהם זקן בא בימים, לתפוס את הימים האלה ולהחזיק אותם חזק. וכמה שאתה יכול, אפילו עוד משהו קטן, שנראה לך קטן, תדע לך שמשהו כזה קטן יכול להכריע את הכף. ואל יהיה קל ואת משקל. תראו לעצמכם שזה זאב, ופתאום איזה מצוונת קטנטונת כזאת היא שיכריעה את הכף. אז מה אתה יודע? אז אל תזלזל. וזהי במצווה קלה כבחמורה, שאלה את האדם עד הזכר שמצוות. העולם יהיה איתנו ויזכה אותנו באמת, למלא את הימים האלה בתורה, בירת שמיים, באהבת השם, באהבת הבריות, באהבת ישראל, בתפילה, מתוך הלב, שהכל יהיה עם לב שמח, יזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. מי זוכר היום? רבותיי, אני רק שואל עוד פעם, אני רק מודיע לכם עוד פעם את העניין של המשפחות, כסל למשפחה 500 שקל, אנחנו הולכים לתת עזרה למשפחות לחגים, וכולם בפסח יודעים שצריך לעזור, אבל ראש השנה זה נראה קטן, אבל זה לא נכון, כי ראש השנה יש הוצאות, ואחרי ראש השנה מגיע כיפור, ואחרי כיפור מגיע סוכות, וזה מלא הוצאות. והיום אנשים קוראים תחת הנטל, ויש הרבה אנשים שקשה להם. תדעו לכם שזו זכות גדולה וענקית להיות מן הנותנים. אני לא רק נאה דורש, אני גם נאה מקיים. הראשון שלוקח על עצמו בלינדר זה אני נותן סל. מי שרוצה להצטרף ולעזור גם כן למשפחות הללו, ידע לעצמו שצדקה תציל ממוות. וזה דבר שמכריע, התעקף, יש לזה כוח גדול לצדקה. אז זה ודאי שכל אחד צריך ככה להתאמץ בדבר הזה, זכות גדולה ועצומה. וזה מן הראוי שכל אחד ירגיש את ההרגשה הזאת שאני רוצה שכל משפחה תשמח בחג
שאני לא אהיה ככה יושב ושותה ואוכל, והוא מסכן יושב וממרר בבכי, חס ושלום. טוב, זה אחד. שניים, רציתי עוד. אני רוצה עוד דבר להגיד לכם. אני מעכשיו בכוונה אומר את זה. רבותיי, בבקשה מכם. יש פדיון כפרות. אנשים עושים כפרות, בבקשה. שכל אחד ידאג. מעכשיו לידע את האחרים. בבקשה, להגיד להם, תעשו לי חסד. אתה בבית שלך, כולם עושים כפרות, גם חילונים. אתה עושה כפרות בבית, תעביר לי את זה שניתן את זה לישיבה. רבותיי, באמת, יש לכם הזדמנות פעם בשנה שזה כולם באמת תורמים מליבם, עושים כפרות. וזה עזרה גדולה למקום הזה. מאוד עזרה גדולה. אין לנו, אני אומר לכם, לא עזרה, לא מהעירייה ולא מהממשלה. דברים שברורים במקומות אחרים, אין פה כלום. אין פה כלום. גם בחורים שלומדים בישיבה הזאת, שמשתמשים בדברים במקומות אחרים משלמים, פה כמעט אף אחד. ממש, כל ישיבה, כל בחור משלם איזה 1,000 שקל, פה איפה? לכן רבותיי, זה הכל הוצאות, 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 וזה... צריכים את העזרה שלכם להחזיק את התורה, ואנחנו רוצים לגדול, רוצים לפרוח, רוצים להמשיך לעשות. בעזרת השם יתברך, צריכים את, את הכוח הזה, שבמילא אנשים תורמים שיעזרו בזה. ומה זה? ברכת השנה. כן, רבותיי, אתם יודעים שבתוך ההיכל, יש שם את השמות של האנשים שכל השנה אנחנו מברכים אותם בתפילה, בקריאת התורה, לפני קריאת התורה שפותחים את ההיכל. ואנחנו ביחד כל הישיבה אומרים שיר למעלות, פרק תהילים, ואני עומד ומברך אותם אחד, שם אחר שם. וזה דבר גדול ועצום, בסך הכל בן אדם, שלם על זה פעם אחת, ויכול לחלק את זה גם לתשלומים. כמה זה? 2,500? מה זה היה? 1,800. 1,800 שקל, זאת אומרת שזה יוצא בערך 150 שקל לחודש. זה ממש כלום שבכלום, לעומת הברכה שאתה מקבל, שבישיבה, מקום שלומדים תורה, אומרים את זה, יש בקוטי כנסת שמוכרים את זה ב-2003 וב-4 וב-5, כן? ויש כאלה שגם יש להם המצאות. היום סיפר לי אחד התלמידים שאצלהם, אני ראיתי את זה גם בעוד בתי כנסת. מי רוצה לקנות ברכת כהנים לכל השנה? מה? ברבונו שבקדוש ברוך הוא יברך את פלוני בברכת כהנים, יברך השם וישמרך, ומי אומר את זה? איזה גבאי שאני לא יודע אפילו מה הוא יודע מהחיים שלו. המשלים את זה, אומר לי 30,000, לא יודע איזה מחירים הזויים. רבותיי, פה זה ישיבה. פה שמי שמברך אותך זה הרב והתלמידים שעוסקים בתורה יומם ולילה, שעושים הרבה זיכוי רבים ויש לזה כוח. לכן אני אומר, רבותיי, גמרא אומרת, מי שיש לו חס ושלום חולה בתוך ביתו, ילך אצל רב תופס ישיבה שיברך אותו, שיש לו כוח לברכה. אז זה דברים שכתובים. יש לכם פה כוח גדול, במחיר של אפס. אפס. מה זה 150 שקל בחודש? תגידו לי, מי לא נכנס למסעדה ובשנייה מבזבז 400-500, ואם הוא הזמין את החברים, רוצה לעשות שופון, ובכלל הוא שופר גם 2,000 על השולחן, בלי לראות ובלי לזוז. לא מפה על כלום. וזה ברכה שתעטוף אותך ותציל אותך ואתה לא יודע ממה. לכן רבותיי, שכל אחד יעשה את הדבר הזה, יתאמץ, קודם לקנות את זה באיזה בית כנסת, שהרב אליעזר פאפו בספר פלא ויועץ אומר שאין מצווה לתרום כסף לבתי כנסת שלא עושים תורה. הוא אומר, זה כסף, חבל על הכסף שלך. כן? חבל על הכסף שלך, הוא אומר. מלא בתי כנסת, אני מכיר אותם, יש להם בחשבון בנק 15 מיליון, אני מכיר ביהוד, 20 מיליון, הם לא עושים שיעור תורה אחד. ואני אומר לכם, אני הייתי בבית כנסת כזה, יש להם מיליונים. יום אחד שהייתי נותן שם שיעור יום יום. בא גבאי אמר, כבוד הרב, אם מחר תבוא לפה, אמר לי, למה? אומר לי, אין פי יותר מנחה וערבית ולא תפילות באמצע השבוע, רק בשבת. אמרתי לו, למה? אומר, כי אני עושה ספסלים חדשים שלא ילכלכו אותם. הבנתם את ההבל הזה? בית כנסת זה מוזיאון. והוא בעצמו היה מחלל שבת, הגבאי. אתם מבינים? גבאי מחלל שבת והוא עומד ומברך את התורמים. זה מי שמברך אותו, לא יודע אם שיהיה חי באותו יום. אני אומר לכם, אז היה. פשוט לא יאומן כי יסופר. אני אומר, כל אחד ידע, תדע איפה אתה משקיע. אתה כבר משקיע כסף, תשקיע אותו במקום נכון. ובעזרת השם, מי שרוצה באמת יראה לבוא ולהגיד את השם, ואנחנו ירשמו אותו, ובעזרת השם יתברך לחיים טובים ושלום.